אנשים כבר לא מאמינים לקליניקות בגלל המצב שאנשים מביאים מכשירים סבירים שלא עושים את התוצאה. ואם את מביאה מכשור טוב שעובד עם תקנים בינלאומיים, זה רמה אחרת. ואת יודעת לעבוד, שזה המומחיות שלך בעצם. אבל יש לי שאלה, את מדברת על מכשור שהוא מכשור קוסמטי או רפואי? זה גם שאלה. יפה, מכשור רפואי בלבד. רפואי, זאת אומרת... רפואי אסתטי, בטח. זאת אומרת, זה צריך להיות רמת טכנולוגיה שרק רופא יודע להפעיל את המכשור הזה. בטח. כדי שייתן תוצאות ברמה כזו גבוהה. כן. תגידו, ויש גם כאילו דברים שצריך לעשות בבית כדי לשמר על זה? לא. תראי, בן אדם צריך לדעת לשמור על אורח חיים בריא, כן. ספורט, תזונה, זה חלק בלתי נפרד. אבל הבוסט הענקי יגיע מהטכנולוגיה וזה יהיה מדהים. עכשיו שאלה, כשאנחנו מדברים על בטן, יש לנו הרי כמה הפרעות. בואו נדבר על כמה. יש רפיון של העור, יש סימני מתיחה, לפעמים, האם זה מטפל בכל הדברים? יש דברים שמטפלים בהם, או שמטפלים יותר, מטפלים פחות? בטח, זה שילוב. עושים לכל אחת שילוב לפי מה שהיא צריכה. הרי לא לכולם יש את הסימני מתיחה, ולא לכולם יש גם את האקסטרה פאוץ' בטני, השומן הבטני נכון, שתקוע. לכל אחד יש משהו אחר. כל אחד מה שיש לך, אנחנו מתאימים לה, וזה... וזה כל אחד מהטיפולים, זה טכנולוגיה שונה, או תמיד אנחנו מדברים על גלי רדיו? זה תמיד שילוב של כמה מכשורים, כן. תגידי, איזה תוצאות את רואה אחרי, או מה את שומעת מהבנות מהמקום שהם התחילו למקום שהם מסיימות? כי זה הכי כיף נראה לי. וואו, זה החלק הכי כיפי בתחום, לגמרי. שחזר לה כל הביטחון העצמי, שהיא מאושרת, שהיא יכולה ללבוש את הבגד ים שלה, את הבגד ים שהיא אוהבת, להפסיק ללבוש שלם. כל הביטחון העצמי שלה עלה. זה מדהים. באמת. מונה בל נופי, תודה רבה תודה. על מראה טבעי, על טכנולוגיה מתקדמת, ועל זה שיש פתרונות חכמים לרפיון עור בלי ניתוחים. תודה רבה. תודה רבה.